שלום, ברוכים הבאים לסרטון. היום יש לנו שלוש חנוכה ברצף. אוקיי, נס חנוכה שלוש ברצף. האם יהיה לנו נס חנוכה בחנוכה? והאם שלוש ברצף יעזור לנו לקבל לפחות אחד מנצח? פרח, פרח ובלונים, בלונים. אוקיי, הכרטיס הראשון לא ניצח ב... 50, וממש אפשר להפסיד 3 ברצף, ואני יודע את זה. אז לא יודע למה אני קניתי 3 ברצף. אוקיי, בוא נראה אם אחד מהם מחנוכיה או בלונים. לא. ואחרון. סביבון. לא ניצחנו ב-1,000 שקלים. לא ניצחנו בכלום. אוקיי. וככה זה צריך לדעת. נתראה בסרטון הבא.